גם כשבתל אביב סוודרים ומעילים וסופה, באילת מנסים לשדר קיץ מסביב לבריכה. נוסעים רחוב. כוכבי הביצה נדרשו הפעם להשאיר את הילדים בבית לסוף שבוע רווי מסיבות ואלכוהול. זוכת האח הגדול טהוניה עם בעלה לעתיד מעצב השיער מישל מרסיה, ליאור נרקיס עם אשתו ספיר להשניר הרים הבעל צחי, רק פבלו משאיר את מירי עם הבת בר בבית. מירי, כולם שאלו למה לא בת, למה לא בת באמת? תמחוק את החיוך שאתה אומר למה לא בת. מירי, למה לא בת? זה רדיף, תמחוק את החיוך. דידי, מדגדג אותי, זה לא, דידי, די, אל תדגדג. הקיץ האחרון לא העלה חיוך על פני המלונאים. במבצע צוק איתן, התיירות הנכנסת קרסה בעשרות אחוזים, וגם לישראלים לא היה מצב רוח לבילויים. בניסיון להציל את החורף ברשת פטל, ירחו את כל חבורת המפורסמים הזאת בשיטת הכל כלול. הם, שלא כמו כל השאר, לא משלמים. צביקה הדר גויס על תקן מופע הבידור. אני אוכל הכל כלול, סלטים, מפסידים עליי בסלטים. הם יותר מתעבררים בנושא של ה... של הפחממות והשומנים, הם מרוויחים עליי, זאת אומרת, אבל בוא נאמר שהערב אני מרוויח עליהם, כי בכל זאת אני לא בהתנדבות, ולכן אני מרגיש מה זה כיף בחופש הזה. להשנירר שעשתה קמפיין לרשת המלונות, שיפרה את האורחות בשיעור פילאטיס. פנות להרגיש את ההשפעה, להצמיד ולפסק. בתוכנית האומנותית, אילנה אביטל, אדם ומייקל הרפז חוזרים לשנות ה-80. גם שירי מימון חוזרת יותר מעשור לאחור. בכוכב נולד שבו התגלתה, היא שרה את עטוף ברחמים של ריטה. השנים חלפו, רם קליינשטיין הפעם שר את זה איתה על הבמה. הספקנו להתחתן מאז ולעשות ילד. לא ביחד? אבל הנה, עכשיו אנחנו נופים. דווקא היו יכולים להיות להם ילדים יפים. למי? לשירי מימון ורם קליינשטיין? ורם קליינשטיין, הם רגילים, הילדים שלו לאימא זמרת, אני לא מבין. לא יש ילדים, לא יש ילדים. למה להיות שליליים? טוב, בלי להעליב, כן, אילת זה למתחילים. הנה תמונות מחופשה פרטית אי שם בים סין הדרומי. תודו שהתגעגעתם למירי בועדנה, אז זה איפה שהיא מבלה עכשיו בחופשה המשפחתית בתאילנד. זמן מצוין לטוס לאים.